שבעצם המושב הזה בתחילתו לפחות, אם אני אעבוד מאחורה לא יראו אותי, אז אני צריכה... בסדר ככה? טוב. אז אני רוצה להתחיל את המושב הראשון ולהוסיף כמה משפטים. בעצם המושב הראשון בתחילתו הוא המשך של הכנס של שנה שעברה. הנושא המרכזי בשנה שעברה היה זיהוי חללים, והבאנו אז נציגים של הרבנות הצבאית ואת אנשי המעבדות שהציגו את הטכניקות השונות בקביעת זיהוי החלל. בעקבות הכנס, אנשי הביואינפורמטיקה של המרכז האקדמי לב זיהו הזדמנויות של שיתופי פעולה. ההרצאה הראשונה תדבר על אחד מהם שהוא בפועל כבר, כאשר השותפים לפרויקט הזה זה ראש המעבדה הגנומית של בשורה, מר ראובן ברדוגו, סגל של ביואינפורמטיקה כולל בוגרת וסטודנטיות. יש לנו שותף נוסף וזה פסיפס, המאגר הלאומי לנתונים גנטיים של האוכלוסייה בישראל. ואני גם רוצה לומר שהפרויקט ממומן על ידי קרן וולדר שתומכת בחוג בכלל, נקרא על שמה, וזה המקום להוקיר לה תודה. אז אני רוצה להזמין את ראש צוות המחקר הזה, הפרויקט הזה, דוקטור אורי ברייטברט, מרצה בכיר בסגל של ביואינפורמטיקה, להציג את החלק המדעי של הפרויקט. בבקשה. לא, אני אעבור לכאן. טוב, צהריים טובים. בראש ובראשונה אני רוצה כמובן להודות לוועדה המארגנת של הכנס, לפרופסור דנה פיקארד, לדוקטור שר גנות שהזמינו אותי ונתנו את ההזדמנות להציג את המחקר הזה. ודבר שני, כמו ששרה אמרה, בעצם השיתוף פעולה הזה וכל המחקר בעצם התחיל המושב שהיה שנה שעברה בראשות הרב פרופסור נריה גוטל, שבעצם הציג שוב הוא וכל הצוות של המעבדה בשורה את הדרכים השונות, ולאחר מכן באמת יצרנו קשר עם ראובן ברדוגו, ובעצם משם זה התחיל. עדיין זה בשלבים ראשונים, אבל אנחנו מקווים שזה יתקדם. כאשר השאלה שבעצם אנחנו רוצים לשאול אותה, למה זה כל כך חשוב? ובעולם, ושוב, אני מעריך שהרב שוורץ שאחריי עוד ירחיב על זה לא מעט, אבל בעצם כאשר אנחנו מדברים בעולם הגדול, אז רוב המידע שנאסף, רוב הדאטה שבעצם אנחנו לומדים, זה מה שקורה במדע הפורנזי. יש לנו זירה, יש לנו שם סימנים שונים, אנחנו רוצים לדעת מי ביצע את הפשע, ורוב השיטות בעצם בוצעו למטרות האלה, ואנחנו משתמשים בהם לצרכים שלנו, כאשר אני חושב שבראש ובראשונה הנושא אולי המשמעותי ביותר זה היתר עגונות. אנחנו רוצים לדעת שאדם מסוים אינו בין החיים, ולכן אשתו יכולה להתחתן, גם לגבי קבורה, לפעמים לגבי חלקי גופה, לפעמים האם הגופה הזו של יהודי או לא של יהודי או לא של יהודי, לגבי אבלות, האם המשפחה צריכה או לא צריכה לנהוג באבלות, ויש לזה אפילו משמעויות מבצעיות היום, שלמעשה לפעמים צריך לדעת, לפעמים יכול להיות אפילו ברמה של זמן מאוד מאוד קצר, האם האדם הוא מת או האדם הוא נעדר וצריך להמשיך לחפש אותו. כמובן יש עוד משמעויות רבות, אבל זה באמת על רגל אחת. אז בעצם כאשר מדברים אז מבחינה הלכתית, ואולי בהמשך למה שהרב שפרן אמר קודם, המוח שלנו לפעמים, סליחה שאני אומר את זה, רוצה לדעת דברים מסוימים. ולכן למרות שהלכתית אנחנו אומרים אין מעידים אלא על פרצוף פנים עם החותם, אז א' לפעמים לצערנו אנחנו לא יכולים לעשות את זה, ולעיתים אנחנו לא סומכים על זה עד הסוף. אנחנו לא בטוחים ב100% שהאדם שהעיד שהגופה שלפנינו היא של אדם מסוים, אכן זה יכול להיות
אנחנו יכולים להיות בטוחים ב100%, ולכן אנחנו צריכים ללכת לאמצעים אחרים. כאשר הדרכים המקובלות, וגם כל חייל שמגיע היום לצה"ל, ולא היום, כבר שנים רבות, בעצם לוקחים ממנו טביעות אצבעות, מכניסים את זה לתוך מאגר, היום הוא מאגר ממוחשב, וכמו ששוב דיברו על זה שנה שעברה, ברגע שיש לנו טביעת אצבע, בתוך דקות ספורות, אפילו פחות מזה, אנחנו יכולים לדעת למי שייכות טביעות האצבעות האלה. כאשר משנה זה צילום של השיניים, רופאי שיניים מומחים, בעצם יודעים לאתר כל מיני שינויים ברמת המבנה של השיניים, טיפולים, ויכולים לבוא ולהגיד לנו ברמת ודאות מאוד מאוד גבוהה שהדוגמה הזאת שייכת לבן אדם מסוים. והדרך השלישית, שעליה אני אדבר היום, היא בעצם זיהוי בעזרת DNA, כאשר כל חייל היום נותן, שוב, תלוי בהסכמה, נותן דגימה של דם, אין לנו למעשה מאגר שהוא מאגר ממוחשב, יש לנו מאגר פיזי של הדוגמאות האלה, ובמידה ויש לנו חשד שאדם מסוים, שחייל מסוים, הוא זה שהוא החלל, לוקחים פיזית את הדוגמה, מבצעים את הריצוף שלה, כמו שאני אעשו עוד מעט, ומשווים אותה לדוגמה שיש לנו. כאשר לעתים רבות הדרך של זיהוי בעזרת DNA היא הדרך היחידה שיכולה להיות לנו. מכיוון שאם חלילה יש לנו חלקי גופה, אם יש לנו גופה שעברה השחתה בצורות מסוימות, אז DNA הוא חומר מאוד מאוד יציב. שוב, הדוגמה שאני אוהב לתת לסטודנטים שלי, שמצאו מגילות בים המלח, 2,700 שנה. רצו לדעת איזה מגילה שייכת לאיזה מגילה, הפיקו מהם DNA, והשוו את זה לאיזה עז זה היה שייך, שעשו ממנה את הקלף לפני 2,700 שנה. ולפי זה הצליחו להחליט איזה חלק מגילה שייך לאיזה חלק אחר. הוא חומר מאוד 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 יציב, ולכן אנחנו יכולים לסמוך באופן מאוד מאוד משמעותי על החומר הזה. כאשר, כמו שאני מקווה שכולנו יודעים, כל אחד מאיתנו, וכל יצור שקיים בעולם, התחיל מתא אחד בודד. התא הבודד הזה היה כתוצאה מאיחוי, מה שאנחנו מכנים זיגוטה, של תא זרע ותא ביצית. תא ביצית כמובן הגיע מאמא שלנו, תא זרע הגיע מאבא שלנו, ולמעשה החומר הגנטי מרוכז באזור ספציפי בתא שנקרא גרעין, מורכב מאיזושהי מולקולה שאנחנו מכנים אותה DNA, לא ניכנס כרגע כמובן לכימיה של זה, אבל למעשה מה שחשוב מבחינתנו, ה-DNA זה למעשה שפה שכתובה בארבע אותיות, A, T, C ו-G, כאשר הרצף, הסדר שבו יש לנו את הבסיסים השונים, את הנוקלאוטידים השונים, זה בעצם נותן לנו משמעות, ולמעשה ה-DNA שלנו הוא סוג של אנציקלופדיה ענקית, שבה יש לנו את הוראות היצור לכל חלבון, שאולי אי פעם איזשהו תא באיזשהו גוף יצטרך מתישהו. באופן לא מפתיע, רוב ה-DNA אנחנו לא משתמשים בו ביום יום, בתא מסוים, אבל עדיין כל המידע הזה קיים. וכאשר הפכנו מתא 1 ל-2, מ-2 ל-4 ול-8 ול-16 וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, שלב מקדים הוא שלב שבו אנחנו מכפילים את החומר הגנטי באופן שלם, באופן מדויק, את כל ה-DNA שלנו, כל ה-3.2 מיליארד בסיסים, אנחנו יוצרים עותק שלם ומושלם. כאשר הערה נוספת שנזדקק אליה בהמשך, היא העובדה שה-DNA שלנו, החומר הגנטי שלנו, לא נמצא במולקולה אחת, במבנה אחד ארוך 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 ארוך, אלא זה איזושהי אנציקלופדיה שיש בתוכה 46 כרכים. אנחנו מכנים כל כרך כזה כרומוזום, ולמעשה אתם רואים כאן שיש לנו רק 23, מכיוון שכמו שאמרתי קודם, 23 קיבלנו מתא הביצית מאמא שלנו, ו-23 מתא הזרע מאבא שלנו, וביחד 46 כרומוזומים שמכילים את כל המידע הגנטי. יש לנו DNA נוסף, שהוא נמצא במיטוכונדריה, ועליו לא נדבר היום. כאשר אנחנו נמצאים כאן הרבה מאוד אנשים, ונצא לרחוב, יש עוד הרבה מאוד אנשים אחרים, ונטוס בעולם, נראה עוד המון אנשים, ההבדלים בין האנשים השונים בעולם הם פחות משברי אחוזים. אנחנו מדברים על 99 נקודה, שוב, תלוי באיזה ספר, 8-9%
זהים לחלוטין בכל האנשים בעולם. ההבדל הוא ממש בשברירי אחוזים. ובכל זאת, כאשר שאלו את השאלה, אנחנו רוצים לדעת DNA, האם הוא שייך לפלוני או לאלמוני, אנחנו בעצם מחפשים מה שונה. אז בתוך ה-DNA שלנו יש לנו אזורים שהם, כמו שאמרתי קודם, מקודדים לחלבונים. ובהתחלה חיפשו את השונות בין האנשים השונים, יש בן אדם אחד שהוא ג'ינג'י ובן אדם אחד שיש לו שיער חום, בן אדם אחד עם עיניים כחולות ובן אדם אחר עם עיניים חומות, בואו נחפש באזורים האלה. בנו איזושהי מערכת שבונה על פיהם, אבל ההבדלים הם מאוד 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 קטנים. ולכן הלכו לאזורים שבעצם לא מקודדים לחלבונים. אנחנו יודעים שהאחוזים ניכרים מאוד מה-DNA שלנו, הם למעשה... חייבים שאתה מדבר לתוך המיקרופון, כי אנחנו בשידור. הם למעשה אזורים שלא מקודדים לחלבונים. ואותם אזורים שלא מקודדים לחלבונים, במידה ויהיה בהם איזשהו שינוי, לא תהיה לו משמעות מבחינת התפקוד השוטף של התא, או מבחינת התפקוד השוטף של האורגניזם. ולכן הסיכוי שדווקא באזור הזה יצטברו לנו יותר טעויות, הוא הרבה יותר גבוה. ולכן השיטות היותר חדשות בעצם מחפשות דווקא באזורים שלא מקודדים לחלבונים. עוד רגע נראה איך אנחנו מחפשים בהם. אז למעשה אמרנו שיש לנו את אותם 46 כרומוזומים ששוב אנחנו מייצגים כאן חצי מהם, כי בעצם יש לנו כל אחד מהם שקיבלנו גם מאמא שלנו וגם מאבא שלנו. למעשה אנחנו מחפשים אזורים ששונים, אזורים שייחודיים לכל אדם. ונשאלת כמובן השאלה, אם אמרתי שההעתק הוא שלם ומושלם, כולנו בני אדם הראשון, אז למה יש שינויים בכלל? הדבר נובע שבמהלך הכפלת אותם 3 מיליארד נוקלאוטידים, יש לנו טעויות. חלק מהטעויות האלה נובעות מגורמים חיצוניים. לדוגמה, בתוך עשן הסיגריות יש לנו חומרים שנקשרים ב-DNA ומפריעים להכפלה. אסבסט, שורה שלמה של חומרים, אנחנו מכנים אותם חומרים מוטגנים, וחומרים מוטגנים הם חומרים שגורמים לשינויים ב-DNA. יש לנו גם טעויות אחרות, שהן טעויות שקורות באופן ספונטני. קורות. אז בכל זאת זה כנס תורה ומדע, ולכן, חשבתי אולי זה יהיה יותר מובן, יש לנו, אנחנו יודעים, בכתבי יד וגם בדפוסים ראשונים, שעדיין סידרו אותם ביד, אותו המכונה הבוכר הזצר, שאו העתיק או בדרך כלל סידר את האותיות, הוא לא הבין מה הוא כותב. ולכן לפעמים יש לנו מצב הרי שלפעמים כאשר מילה זו מופיעה שוב בקטע אותו הוא מעתיק, הרי שהמעתיק עלול לחזור ולהעתיק דווקא מההופעה השנייה של מילה זו בקטע. יש לנו מצב של קפיצה. באופן מפתיע או לא מפתיע, גם האנזים, אותו חלבון שמבצע את הפעולה של הכפלת ה-DNA, גם הוא לפעמים עובד ככה. וכאשר יש לו איזשהו רצף שחוזר על עצמו, למשל במקרה הזה GATA, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, לעתים במהלך הפעולה הוא מחליק. הוא קופץ קדימה, או שהוא קופץ אחורה, ולכן אנחנו מקבלים מספר עותקים שונה של אותו מקטע אצל אותו בן אדם. כמו שאמרתי קודם, האזורים האלה לא מקודדים לחלבונים, ולכן לא תהיה לזה שום השפעה על התפקוד של אותו אורגניזם. ואנחנו למעשה יכולים לספור את מספר החזרות, היות והיום בדרכים די פשוטות, אנחנו יכולים למעשה לגרום למצב שבו אנחנו יוצרים המון עותקים של משני הצדדים של זה, אנחנו יכולים בסופו של דבר לקבוע מה האורך של המקטע שלנו, לחלק אותו בכמה בסיסים יש שם, וכך אנחנו יכולים לדעת בעצם כמה חזרות יש לנו אצל כל אדם. כאשר החזרות האלה, אנחנו מכנים אותם מיקרוסטלייטס, בדרך כלל המיקרוסטלייטס זה בין 2 ל-6 בסיסים, במקרה שלנו אנחנו מדברים ברוב המערכת שאנחנו מדברים עליה, הם חזרות של 4 בסיסים, 4 נוקלאוטידים, אחד אחרי השני, ואנחנו מכנים לזה STR, Short, Tandem, Repeat, חזרות של מקטעים קצרים. וכמובן, כמו שאמרתי קודם, יש לנו מכל אחד מהכרומוזומים שלנו 2 עותקים. ולכן כאשר אנחנו נחפש כמה חזרות יש לאדם ספציפי,
אנחנו נקבל שני מספרי חזרות, אחד מהכרומוזום שהגיע מאבא שלנו, והשני מאמא שלנו. אנחנו יודעים מה מספר הבסיסים, אנחנו יודעים כמה יש בצדדים, אנחנו יכולים לדעת בדיוק כמה חזרות, ואלה המספרים שאותם אנחנו מקבלים. אנחנו בודקים את זה על אתרים רבים, כמובן לא על אחד, בתוך הגנום שלנו. המערכות הראשונות דיברו על 16 אתרים, היום כבר יש מערכות שמדברות על 24 אתרים, ובדרך הזאת אנחנו למעשה שואלים את השאלה באוכלוסייה הכללית, כמה חזרות יש לנו לכל אחד מהאתרים האלה. אנחנו מכפילים את הסיכויים האלה אחד בשני, וכך אנחנו למעשה יכולים לבוא ולהגיד מה הסיכוי שהדוגמה שיש לפנינו היא באמת הדוגמה שיש לנו ברפרנס, יש לנו בדוגמה ששמרנו אותה לפני שנים רבות. אנחנו מגיעים למספרים שוב של הרבה יותר ממספר תושבי כדור הארץ, או כולל החייזרים שקיימים או לא קיימים. אז מה הבעיה? אז למה לא פשוט לקחת את הדוגמה ולהגיד יש לי רמת ודאות מוחלטת שבה אנחנו יכולים לבוא ולהגיד את זה. בשביל זה באמת אני נכנס למושג סטטיסטי על חצי רגל, אפילו על רגל אחת. אז אם למשל יש לנו חשוד מסוים, יש לנו ידיעה מוקדמת שיש לו חולצה אדומה, נעליים שחורות וגרביים ירוקות. שוב, אנחנו יודעים שלבד זה לא יכול להיות. שוב, יש לי חבר שהסתובב פעם ברחביה בלילה אחד, עצרה אותו משטרה כי אמרו שהיה פורץ שהיה לו קרחת, טישרט לבנה, ג'ינס ונעלי ספורט. אתם יודעים שזה תיאור שהרבה מאוד אנשים יש שם. אבל אנחנו בודקים באוכלוסייה ורואים שיש לנו 10% מהאנשים הולכים עם חולצות אדומות, 20% עם נעליים שחורות ו5% הולכים עם גרביים ירוקות. אנחנו מכפילים ויש לנו 1 ל-1000. נניח שמה? בלתי תלוי, אני אומר זה. עכשיו, זה בדיוק מה שאתה אומר. אם כרגע אנחנו הולכים ליציע האוהדים של הפועל ירושלים, 80% עם חולצות אדומות, 40% עם נעליים שחורות, נשארנו עם 5% עם גרביים ירוקות. ואנחנו כבר עולים ל-16 איש מכל 1,000 איש. אתם מבינים שאם יש לי 100 איש שהם חשודים, אני כבר לא כל כך בטוח שזה הבן אדם שלי, אולי זה מישהו אחר. באופן דומה, גם כאשר אנחנו כרגע רוצים לבדוק האם הדוגמה שלנו היא באמת הדוגמה ששייכת לאותה דוגמת רפרנס שיש לנו, אז אם אני מסתכל על האוכלוסייה העולמית, אני באמת מגיע למספרים מאוד גבוהים. אבל ברור שהם יהודים מתחתנים עם יהודים. האוכלוסייה היא הרבה יותר הומוגנית. ולכן יש לנו קרובי משפחה מדרגה ראשונה, מדרגה שנייה, ולכן אנחנו למעשה, ושוב זה איזשהו מאמר שבהוראת בית משפט באריזונה בדקו וראו שבאוכלוסיות קטנות אנחנו רואים שאם אני בודק 9 אתרים אני רואה 122 אנשים שיש להם בדיוק את אותם 9 חזרות וכן הלאה, ולכן הוצע סטטיסטית לעשות איזשהו תיקון תטא, אבל אני חושב, שוב, זה היה נראה לנו שזה עדיין לא עונה לנו הבעיה. ולכן למעשה, ושוב, אני לא מצפה שתראו את כל מה שכתוב פה כמובן, קיבלנו מהמעבדה הביולוגית של צה"ל, שוב, יש להם שיתוף פעולה, גם נתונים שלהם, גם נתונים אחרים שהם קיבלו מהמכון לרפואה משפטית, ולמעשה יש לנו את השכיחות של 16 אתרים באוכלוסיות שונות. אז פה זה באוכלוסייה היהודית, באוכלוסייה הערבית בישראל, ובאוכלוסייה של יהודים יוצאי אתיופיה. ולמעשה, מה שאנחנו באים ואומרים, שאנחנו על סמך המידע הזה, בנינו למעשה מסד נתונים, ומסד הנתונים הזה בעצם בא להגיד בכל אחת מהאוכלוסיות שעליה אנחנו מדברים, מה השכיחות של כל אחד מההללים. שוב, הדוגמה שאני אביא פה זה לגבי האוכלוסייה היהודית, בנינו בעצם איזשהו בסיס, במקרה שלנו, שוב, לצורך האימון שלנו, 1,000 דוגמאות, שה1,000 הדוגמאות האלה מתחלקות בהתאם לשכיחות באוכלוסייה היהודית בישראל לפי הנתונים האלה, ואז למעשה, שוב, אז זה בעצם הנתונים שאנחנו מראים אותם. בשלב הבא אנחנו בעצם לוקחים דוגמה אחת, שוב, לקחנו דוגמה מספר אחת, אבל זה לא באמת משנה, ואנחנו לוקחים את הדוגמה הזאת ומשווים אותה לכל אחת מ1,000 הדוגמאות.
ואז אנחנו בעצם בונים איזושהי טבלה כזאת, שבעצם באה ואומרת, יש שכיחות כזאת וכזאת, איך זה כנגד כל אחת מ1000 הדוגמאות. אנחנו בודקים את זה בעצם בשני מסלולים. מסלול אחד הוא במקרה שיש לנו דוגמת רפרנס, יש לנו דוגמה מוקדמת, ולכן אנחנו בעצם מחפשים התאמה של 100%. לעתים אין לנו דוגמה מוקדמת, ואז אנחנו הולכים לקרובי משפחה מדרגה ראשונה, הורים או אחים, ובודקים התאמה של 50%. ושאלנו את השאלה, האם גם במקרה הזה אנחנו יכולים לזהות מה הדוגמה? והתשובה היא, שוב, שלמעשה אתם יכולים לראות כאן, שגם כשאנחנו מחפשים ברמת ודאות של 100% וגם ברמת ודאות של 50%, הסיכוי הסטטיסטי של הדוגמה הזאת, באופן מובהק סטטיסטית, הוא כמובן מראה לנו את זה. ובשלב הבא אנחנו פשוט אומרים לתוכנה, תמצאי לנו את 10 דוגמאות שהן הכי מתאימות, וברגע שמצאנו את זה, אז שוב אנחנו יכולים, וכמובן אנחנו עושים בדיקה סטטיסטית, שמראה שבכל הדוגמאות שבדקנו, הוא מוצא את הדוגמה הספציפית שאותה חיפשנו, ומראה לנו רמת מובהקות הרבה מעבר למספר התושבים בישראל, ולמעשה הרבה יותר מכל מספר תושבי כדור הארץ. ולכן בשיטה הזאת אנחנו בעצם מאמינים שאנחנו לא שואלים את השאלה האם הדוגמה הזאת דומה לדוגמה הזאת, אלא לאיזה דוגמה זה דומה. וברגע שאני שואל את השאלה לאיזה דוגמה זה דומה, בעצם רמת הוודאות בתשובה שלי היא הרבה יותר גבוהה, כי אני לא יכול להגיד אולי יש מישהו אחר שיותר מתאים, אלא אני בא ומראה זה הכי מתאים, וזה שנמצא אחריו נמצא ברמת ודאות הרבה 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 יותר נמוכה. כאשר על מנת להרחיב בעצם את המאגר שלנו, פנינו לפרויקט שנקרא פסיפס, פרויקט יחסית חדש, שאנשים מתנדבים ונותנים דגימת DNA. כמובן הדוגמאות שאנחנו מנתחים אותן הם לא על בסיס אישי, אלא יש לנו נתונים סטטיסטיים, ובראש ובראשונה מבחינתנו מה שחשוב זה לאיזה אוכלוסייה הדוגמה הזאת שייכת, ובדרך הזאת אנחנו מקבלים גישה למאגר שלהם, ואנחנו יכולים למעשה לדעת את מספר החזרות באתרים השונים, יכולים לשייך אותם לקבוצות אוכלוסייה ואפילו לתת קבוצות אוכלוסייה מאוד מאוד מגוונות, כי המידע שיש להם הוא מאוד מאוד מגוון, וכך אנחנו יכולים למעשה להרחיב. שוב, אם היום יש מידע חלקי על 16 אתרים, אנחנו רוצים להרחיב את זה ל-24 אתרים, וגם שוב ל-DNA מיטוכונדריאלי, שזה סיפור בפני עצמו. כאשר, כמו שאמרתי, היום המאגר של צה"ל הוא מאגר פיזי. אנחנו מקווים, ושוב, זה כמובן, אנחנו האחרונים שזה תלוי בהם, שבסופו של דבר, ואני מעריך, שוב, הרב שוורץ יגיד יותר ממני, בסוף זה יהיה מאגר ממוחשב. בסופו של יום. יתגברו על כל הבירוקרטיה. ואז בעצם מה שאנחנו רוצים לעשות זה, אותו מכשיר שמבצע היום את הריצוף, הוא מכשיר שיכול לעלות על טנדר, אפשר להגיע איתו לשטח. והמטרה היא שבתוך 20 דקות נוכל לדעת בדיוק האם דגימת ה-DNA הזאת שייכת לאדם הספציפי. שוב, זה הממשק, שוב, זה של סלולר, יש לנו גם ממשק על מחשב, שבעצם מראה שאנחנו מראים את האתרים, בודקים את זה מול המאגר, ויכולים למעשה לדעת בדיוק לאיזה דוגמה זה שייך. אז רק לבסוף אני אודה לאנשים שמעורבים במחקר. אז כמו שדוקטור גנות פתחה בהתחלה, במחלקה לביואינפורמטיקה, שוב גם דוקטור אוריה ורדי שהיא חברת סגל שלנו, וגם שירה פישר שהיא דוקטורנטית היום והיא בוגרת, שוב שרה ויופית שמבצעות בפועל את התכנות, והיועצת הסטטיסטית שלנו דוקטור איילת השחר הכהן, שוב וקרן ולדר שמממנת את המחקר, במעבדה הגנומית של צה"ל מר ראובן ברדוגו, ובפסיפס הביואינפורמטיקאי הראשי שלהם דוקטור שחר ברבש. תודה רבה על ההקשבה.